ואסף, אבל גם מגרשון, ואני תמיד שואף למקום הראשון. חלפו כמה שנים, הגעתי למצוות, ידוע גם הזמן להתחלות חדשות. בשלב שבו אני מייצג אישיותי, אני לוקח את כל מה שכבר אספתי איתי, את החוכמה, הרגישות, החברות הטובה, האהבה לכדורסל וכישרון הגלישה. כן, מהיום אני בוגר, מתחיל לחשוב על העתיד, תמיד ישב גבוה, לא אוותר ואתמיד, ארקום לעצמי חלום, אחפש בלי הפסקה, ולא אתייאש גם אם הדרך קשה. יש מספרים שבחיפוש אחרי החלום הנשגב אדם חושב על אנשים משמעותיים בחייו. אז תודה לך אבי ותודה לך אמי, בזכותכם אני גאה להיות מי שאני. תודה מכל הלב לחוייכי המדהימים, תודה לדודותיי וילדיהם הנפלאים. אתכם אני לומד מהי ערכה של משפחה, עליכם לא אוותר, שרק נדע ימים של שמחה. סבתא יולי וסבא שלום של ליבי יקרים, לנו דואגים ובכל מעוטפים. אתם לנו מאוד חשובים, מאחל לכם בריאות ואריכות ימים. מי שלא נמצא איתנו היום הם ישראל ולאה, סבי וסבתי, אנשים יקרים שלא זכיתי להכיר לצערי. הסיפורים עליהם תמיד מרגשים אותי. גם אם דרך ארוכה היא העומדת לפניי, אשא תמיד עיניי זה בכל כוחותיי, להיות נאמן למסורת, ללכת בדרך הישר ולפעול תמיד על פי ערכים ומוסר. כן, נלך עם החלום, אצא אל המרחב, אך יודע שאף פעם לא יצאתי לבד. תודה לכם אורחים, חברים וקרובים, שמיום לידתי אותי ואת הוריי מלווים. לך עם זה קדימה ולשמיים, כמו ציפור אל הדמיון, לסוף אותך